כן, אנחנו היינו באמצע מידה, מאמצע מידה זי, בעמוד 60. דיברנו על הנושא של י"ג מידות, שזה דרכים של הנהגת הקדוש ברוך הוא את העולם, את התורה, שהם יכולים להשתנות. ובסוף, באמצע העמוד הזה, מביא פה מהאריזל. בא בשם האריזל, שם מאמרי חז"ל, אין ספק שהתורה התחתונה נדרשת מי"ג מידות אלו ונמשכו אליה מהתורה העליונה הנדרשת מי"ג מידות דוגמת אלו. וכל מה שיש בתחתונים, דוגמתם בעליונים, ומשם מתפשט בתחתונים. כן, פה הוא אומר את זה בצורה מפורשת, שנדגים מידות למטה, בעולם שלנו. הברייתא של רבי ישמעאל היא בעצם, ביסודות שלה, קשורה לנדגים מידות העליונות, והדברים הם ממש יוצאים אחד מתוך השני. מה זה נדגים מידות? כמו שיש, אני שומע פה שיש תורה עליונה, תורה תחתונה, ביניהם יש י"ג מידות שאנחנו מכירים, שזה מקשר, וגם יש עוד י"ג מעל העליונה כאילו? כן, לא, יש י"ג מידות, מה שנקרא מידות הרחמים, מי אל כמוך, נושא עוון, עובר על פשע, זה מידות בבחינת הנהגות עליונות, כמו ספירות, דרכי הנהגה אלוקיים עליונים, ואותם דרכים, כשהם יורדים למטה, כשהם מתגשמים ומתלבשים למטה במציאות שלנו, אז הם באים לידי ביטוי בי"ג מידות של קו החומר, מדרש הבא, כולי. זו ההגבלה בין העליונים לתחתונים. וגם הנהגת הקדוש ברוך הוא את העולם, היא גם כן קשורה למידות, גם פה מובא יסוד גדול בשם הגר"א. הגר"א אומר, בכל דור ודור שולט מידה אחת מהמידות שבהם מנהיג השם את עולמו, שמזה משתנים התוואים וכל מעשי הדור והנהגותיהם ופרנסיהם, הכל לפי המידה ההיא, ותלוי בבחירתם בין לטוב בין לרע, לכן הנהגות הקדוש ברוך הוא עמהם, והכל כלול בתורה. כן, פה הוא, זה משהו יותר כללי כזה להגיד שבכלל לדעת שבאמת המידות האלה הן מידות שהן שולטות והן משתנות, ומזה נגזרת ההנהגה של הדור, לפעמים יותר בחסד, לפעמים יותר בדין, הכל לפי המידות העליונות שיורדות למטה, הן מנהיגות המציאות. ואז המשפט המסכם פה הוא משפט חשוב, למטה נראה פשוט לומר שכשם שהמידה שבה מניע הקדוש ברוך הוא את הדור משפיעה על הנהגת הדור, אף המידה שבה נדרשת התורה משפיעה על תוכן הליכותיה, הלכותיה. זאת אומרת, כמו שהגר"א אומר, שאם עכשיו ההנהגה העליונה היא הנהגה של חסד, אז אנחנו גם נראה בדור, למטה במציאות, אנחנו נראה סוג של חסד. אותו הדבר גם בהנהגת התורה, אם למעלה ההנהגה הזאת מגיעה ממידה מסוימת, אז כשהיא יורדת למטה לתוך המידות שהתורה נדרשת, זה ישפיע על תוכן ההלכה שנלמדת מהמידה הזאת. לכן בספרים הקדושים דנו בהנהגות העולות מהמידות שהתורה נדרשת בהם, כתבי הארי, שם מאמרי חז"ל, בביאורו לספרא, ובפרי עץ חיים, שער עולם העשייה, הרמ"א מפנו, בספר עשרה מאמרות, מאמר המידות, עולת ראייה לרב קוק, חלק הראשון, כל הנבואה לנזיר, והלאה ועוד. ניתן להרחיב ולומר, שהדרך שעל ידה מגיעות אלינו הלכותיה של תורה, אף היא חלק מן ההלכות ובוודאי קשורה אליהן. לא דבר ריקוש, הלכה אחת נלמדת במידה מן המידות והלכה אחרת במידה אחרת. כן, גם לא דבר ריקוש שנחלקו תנאים והמוראים באיזה מידה ללמוד דין מסוים, אם בקו החומר או בגזרה שווה, אם בקהל הפרט או בריבוי ומיעוט. כן, יש לעמוד על הקשר בין המידה שעל פי נלמדת ההלכה ובין תוכנה של ההלכה. כן? קיצור, הדברים הם בדווקא והם משפיעים, ממילא זה, אם מצליחים, נקרא לזה, לעלות על זה, אז בטוח שזה הופך להיות משהו מאוד משמעותי מבחינת מבחינת ההלכה עצמה שלומדים, כי
לחשוב על זה שאתה פתאום קולט את ההלכה הזאת קשורה למידה כזאת או אחרת, אם אתה מבין את ההנהגה של המידה, מה שאפשר להבין, כמובן, מתוך הדברים הקבליים הפנימיים יותר, אז ודאי זה מעמיק מאוד את, את אותו נושא שבו עוסקים. ואם זה מחלוקת, אז בכלל, כן, אם אחד לומד כאילו פרט, אחד לומד ריבוי ומיעוט, אז זה מאוד משמעותי מאיפה כל אחד למד ולמה. דוגמה. דוגמה לא ממש הלכתית, אבל דוגמה שמלמדת משהו על כל ה... מראה משהו על כל הכיוון הזה. בזוהר, פתח רבי אלעזר ואמר, כתוב, בתנא חטיבה בחודש השביעי וגומר על הרי הררת. כמה חביבים מהם דברי תורה, שבכל מילה ומילה יש סודות עליונים והתורה כולה נקראת עליונה. ולמדנו בברייתא דיוד ג' מידות, כל דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. כי התורה שהיא כלל עליון, אף על פי שיוצא ממנה סיפור אחד פשוט, ודאי אינו בא להראות על הסיפור ההוא, אלא להראות דברים עליונים וסודות עליונים. ולא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. כי הסיפור ההוא של התורה או המעשה ההוא, אף על פי שיצא מכלל התורה, לא להראות על עצמו בלבד יצא, אלא להראות על כלל העליון של התורה כולה יצא. ופה במפורש, הזוהר במפורש לוקח אחד מי"ג מידות, שזה המידה של דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, והולך להביא בעצם דוגמה להראות איך רואים את הכלל הזה בתוך התורה עצמה, כשהיא כאילו יוצאת לסיפור אחד, הסיפור הזה בא ללמד על כל התורה כולה. מה הדוגמה? כמו זה שכתוב בתנא חטיבה בחודש השביעי ב-17 יום לחודש על הרי הררת. ודאי מקרא הזה יצא מכלל התורה. הוא בא לסיפור פשוט, מה אכפת לנו אם נחה בהר זה או בזה, שהרי הוכרחה לנוח באיזה מקום שהוא. כן, פה הזוהר ככה שואל את זה בצורה הכי חדה, הכי נוקבת, מה שמה צריך להגיד שהתיבה נחה על הרי הררת. מה זה אכפת לנו? שראה גם על התאריך או רק על המיקום? פה זה על המיקום. זה על המיקום. קרונית יכול להיות גם על התאריך, אבל נגיד שאולי, אני יודע, בשביל לדעת כאילו את ה... איפה זה היה מבחינת הרצף ההיסטורי אולי, להבין מתי זה קרה, נגיד, לא יודע. אבל מבחינת המקום הוא ככה חותך בצורה הכי ברורה, אומר באמת, מה זה משנה, הרי זה, הרי זה, מה זה? העיקר שהטבע נחה. אלא ללמד על הכלל כולו יצא. ועל זה נתן לך הטבע בחודש השביעי, בחודש השביעי ודאי, הנה מבחינת התאריך, לא המדויק, אבל הזכור של החודש, שהוא דין העולם. על הרי הררת, הררת מלשון ארור, רומז על בעלי הדין, בעלי יבבה ויללה. זה מזכיר את התקיעות שופר, כן? יבבה, יללה. וכל השליחים ביום ההוא לפני הקדוש ברוך הוא, היום ההוא זה ראש שנה, כן? וגם הבעלי מגינים מתעוררים ביום ההוא, וכולם עומדים תחת כיסא ההוא בדין העולם. כן, המשפט שיש דין ויש כאילו את הסנגורים ואת אלה שמעוררים זכות. וישראל מתפעלים תפילה ביום ההוא, ומבקשים ומתחננים לפניו, ותוקים בשופר, והקדוש ברוך הוא מרחם עליהם, ומהפך הדין לרחמים. וכל העליונים והתחתונים פותחים ואומרים, אשרי העם יודעי תרועה. ועל כן צריכים ביום ההוא שמי שתוקע ידע עיקר סוד הדברים ויכוון בהם בתרועה ויעשה הדבר בחוכמה, ועל כן כתוב אשרי העם יודעי תרועה ולא כתוב תוקעי תרועה,
כן, זה לא טכנית לתקוע, אלא זה לדעת, לדעת מה עושים, מה פועלים בעצם בתקיעה, או בעיקר בתרועה, ההפיכה הזאת של הדין לרחמים, להבין מה עושים. סיכום, תיבת נוח שיצאה מכלל התורה, הוא מכלל דורו של נוח, ונחה על הרי הררת, לא ללמד על עצמה בלבד יצא, שנדע שבסוף נחה על הרי הררת, אלא בוודאי בא ללמדנו על כלל התורה והמציאות שיש בהנהגתם סודות עליונים. והתיבה שהייתה בדור המבול, בזמן שדינים קשים באו לעולם, נחה על הרי הררת שאף הם רומזים לדינים קשים, כי זה מלשון ארור, כן? הררת. הררת זה מלשון ארור. בחודש השביעי, כשכל העולם עומד לדין, באה התיבה ללמד על הכוח להפוך את מידת הדין למידת הרחמים. ותנח לשון מנוחה, ברכה ורחמים, על הרי הררת לשון כללה ודין. אז מה בעצם קורה פה? יש פה, שים לב ככה, דבר מאוד מעניין. מבחינת הסיפור ההיסטורי, נקרא לזה הפשוט, אז מה קרה פה? יש את כל הדור, זה דור המבול, ויש שם דין מאוד קשה על דור המבול, נגזרת גזרה אלוקית של השמדה טוטלית של כל העולם, כן, שזה באמת, זה כמובן מפחיד לחשוב על זה, זה דין עצום. ובתוך כל הדין הנורא הזה, הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, כך תיבה, תצא כאילו מתוך הדור הזה, כן, כל התיבה הזאת היא מעין איזה, פתאום איזה כניסה כאילו לאיזשהו מקום אחר שהוא מחוץ לכל הסיפור הזה, לכל הדין הזה, ושם תנצל, מי שיהיה בתוך התיבה ינצל, זאת אומרת שיהיה פה רחמים בתוך הדין. זה בעצם הפשט של הסיפור, ממש מבחינה היסטורית הכי פשוטה. דין על העולם, תיבה שאליה מתכנסים כל הרחמים האלוקיים, מתכנסים לתוך התיבה הזאת, והיא יוצאת, לא במקרה, התיבה הזאת יוצאת מתוך כל הדור, כאילו הולכת הצידה, ואז כתוב שהיא נחה על הרי הררת. אז הדיוק של הזוהר זה נחה, זה מלשון מנוחה, מלשון רחמים, זאת אומרת בתוך התיבה הזאת יש הרבה רחמים, מי שנמצא שם ניצול מכל הדין הזה והוא הולך להמשיך את העולם, אבל כל זה יושב על הרי הררת, שזה הרים של דין, זה מלשון ארור, זה יושב על דין. וכל זה מלמד על מה? עכשיו זה כאילו הסיפור ההיסטורי. עכשיו בא הזוהר ואומר, תראה, קח את הסיפור הזה ותראה שכל הסיפור הזה בעצם הוא מלמד על משהו אחר. מה לא ללמד על עצמו יצא? הרי מה אומרת המידה הזאת בתורה? אם אתה רואה איזה פרט שיוצא מהכלל, אז הוא לא מלמד רק על עצמו, אלא הוא מלמד על הכלל כולו. אז פה יש דוגמה כזאת של פרט. פרט זה התיבה, שהיא יוצאת מהכלל, שזה כל דור המבול. היא יוצאת מהכלל, עכשיו היא באה ללמד לא רק על עצמה, אלא על מה? על הכלל כולו. מה זה הכלל כולו? הכלל כולו זה ראש השנה. שכל שנה, מחדש, יהיה בעצם מציאות כזאת של דין שיהיה בעולם, שהוא בבחינת התזכורת לדור המבול. זאת אומרת, עוד פעם הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם, והדין הוא דין אלוקי, הוא דין קשה, אבל בתוך הדין הקשה הזה יש אפשרות לרחמים שיצילו, כמו שהתיבה הצילה את כל מי שהיה שייך לרחמים האלה מתוך הדור הזה של הדין. אז התיבה הצילה אותו והוא היה פה רחמים בתוך הדין. אותו דבר כל שנה, בראש השנה, יש דין קשה. הקדוש ברוך הוא יושב על כס המשפט ודן את העולם, והוא נתן לנו פה מראש, הוא נתן לנו את הדרך על ידי תקיעת שופר, נתן לנו דרך לפעול רחמים, מבחינת התיבה, שהיא תהיה בתוך הדין, והיא תמתק את הדין, והיא תציל את כל מי שעושה את התקיעה הזאת, וכמובן יודע כמה שיותר יודע את הסוד שלה, עושה את הפעולה הזאת של הרחמים, הוא יצא מתוך הדין וייכנס לתוך הרחמים, כמו התיבה. זאת אומרת, פה אפשר לומר, זו דוגמה קצת מופשטת, דוגמה קצת רוחנית, זאת לא דוגמה הלכתית, אבל זה,
אבל זה רק מראה שהזוהר עצמו כבר משתמש במידות שהתורה נדרשת להבין שזה מידה בעולם. זה לא רק איזשהו מידה בתורה שאתה לומד ממנה איזשהו הלכה, אלא הוא מראה לך שבעצם זה מידה בעולם. אתה כבר רואה את זה בתיבת נוח, שהיה פה סיפור כזה של דבר שיצא מהכלל, והוא עצמו לימד על, לימד לדורות על, על, על דרך, על משהו שהוא קורה בראש שנה, והוא יכול לקרות גם בזמנים אחרים, ולאדם הפרטי גם, שיש דין, בתוך הדין הוא פועל את הרחמים. זה היה, זה הדוגמה הזאת של, של התיבה, ש... מה שמעניין פה שהיא עצמה יוצאת מהכלל, היא יוצאת מתוך הדור שלה, ואז כל הסיפור שלה של התיבה ביחס לדור הזה שהוא דור של דין, הוא מהווה יציאה מהכלל שמלמדת על הכלל כולו, שעוד פעם זה אותו דבר, כאילו יש דין והיוצא מן הכלל זה מי שתוקע בשופר, הוא יוצא מתוך הכלל ופועל רחמים, והרחמים האלה יכולים להמתיק את כל הדין ולשנות אותו. אפילו בהמשך, אם תיצור אותו, לא רק מהטבעה, זה בסוף הכל חוזר. הכל חוזר, כן. אבל בסופו של דבר הרחמים האלה הם כל התיקון, הם כל ההמשך של העולם, כל הרחמים וכולי. אז כן, הסיכום פה, כאן מצאנו קשר בין המידה, הדבר שיצא מן הכלל, ובין הטבע שיצא מן הכלל, והסיפור שיצא מכלל התורה. באמת כל הסיפור הזה של תיבת נוח, יש שם הרגשה כזאת של איזה סיפור כזה שהוא לא... כאילו, באמת סיפור, במילים שלנו היום, היו אומרים הזוי. כאילו, פתאום יש איזה מין סיפור כזה שהוא לא נורמלי, כאילו, לא בתוך סדר החיים הרגיל. פתאום כזה עוצמה כזאת של דין, ומצד שני מין הצלה כזאת כל כך, אפשר לומר, מיוחדת, מעניינת, כאילו, לא... כל הסיפור הזה כאילו יוצא מתוך התורה, וכל זה מלמד בין הסיפור הזה עצמו לבין כלל כל התורה כולה, ותוך כך להבין, וזה כמובן עיקר הרבה יותר קשה, לראות את זה בדברים ההלכתיים, לראות איזשהו לימוד מפסוקים, איזשהו דיון שיש בחז"ל, במדרשי הלכה או בגמרא, וללכת למידה הפנימית, להבין אותה, מתוך כך לחזור ל... לסוגיה של הגמרא ולראות איך הדברים בעצם קשורים ואיך זה משפיע על הסוגיה, מה המשמעות של הדבר הזה. יש פה, כמו שאתם רואים, יש פה כמה דוגמאות מעניינות שמופיעות פה בתוך הספר כשיעורים בדוגמה, ויש גם הרבה דוגמאות אחרות שלא נמצאות פה, שלאט לאט מתווספות. מה שאמרנו פעם שעברה זה נושא ש... בקעה לא חרושה בכלל, קושי לומדים את זה. יש פה שליחות, יש פה בהחלט מה לעשות בנושא הזה. בסדר, שיעורי בית, הרבה שנים. יש כלל.